הראש שלו, שירדנו נמוך מאוד לעקבים. ואנחנו צריכים להבין את מקומנו ומיקומנו. ואנחנו צריכים לא להיבעל מזה שאנחנו מעטים, כי ברגע שאתה מחזיק את הנר, ואתה אומר בשיא האמונה, שאנחנו מעל הטבע, כשמונה זה מעל הטבע, ומעל הטבע אנחנו למנצח לדוד משכיל. זאת אומרת, אתה מבין שהניצחון האמיתי הוא בעצם על אותן מחשבות שליליות, על אותה מציאות שאתה לא רוצה להתחבר אליה. המעשה שיוצרת אותה מציאות הוא הדיבור והאותיות שאותם בהם אנחנו הוגים ומדברים. תזכרו, מלחמת גוג ומגוג, שהיא המלחמה האחרונה, היא בראש וראשונה מלחמת מחשבות ודעת, מלחמת הגיה. הרי מה זה אגות? אגות זה מחשבות, וגוג זה השורש של אותה מחשבות. ואנחנו צריכים להיות סמוכים ופתוחים, כי החטא הקדמוני היה בארבעה ממדים מקבילים: עץ, פרי, פרי ועץ, הדעת, טוב ורע. זאת אומרת, יש לנו טוב ורע, זה שניים, יש לנו דעת ויש לנו עץ, ויש לנו גם פרי, זה כבר חמישה דברים. ארבעה בסיסיים, והפרי הוא חמישה. עכשיו, כי הפרי שייך לעץ, אז זה נמצא בארבעה ממדים. וכל אותה נפילה של העולם הייתה בדעת. וכל התקומה של אותה מלחמת גוג, היא צריכה להחזיר את הדעת לאנשים. קראת פה מספיק ספרים, חווית פה מספיק חוויות. תדעו לכם שהדור הזה, שהוא נקרא הדור האחרון, הדור הזה, מה הגדולה שלו? שזה הדור של כולנו. שהקדוש ברוך הוא עבר נשמה אחרי נשמה. והנשמות שלנו הסכימו לרדת לדור הקשה מכולם. שהשרידה פה היא כמעט בלתי אפשרית. אבל עצם הנכונות ועצם הרעיון שהסכמנו לרדת לפה, היא כוח עצום שיכולה להעלות אותנו מהמקום הכי נמוך בגיהנום למקום הכי גבוה בגן עדן. ואת זה אנחנו חייבים להבין, שזה בידינו לעשותם. ורק לא להישבר ולא להירתע ולא לפחד מכל המצבים שאנחנו חווים. יצר הרע מטביע אותך בכל מיני פתיונות שווא של, או של עצבות, שקל ועוד להיות עצובים, או בחסרי שמחה, בחסרי, שחוסר השמחה הוא נובע מחוסר הדעת. והעבודה הקשה והפנימית והמצוינת שלנו בשביל לצאת מכל הסיפור הזה, היא בעצם לעבוד על הדעת ועל הידיעה. אז פה אנחנו ניפרד, נסכם את זה ככה. רק עוד מילה אחת שהיא חשובה לצורך העניין, שתזכרו, יש לכם חיילים בצבא, תזהירו אותם, אפילו שהם לא ישמעו לכם, אפילו שרובם מוזרקים, אפילו שרובם נטולי יכולת החלטה, אבל לתוך התת מודע, לתוך זה, זה יחלחל להם באיזשהו שלב, שידעו שנמכרנו, כמו שאומרת אסתר, אני ועמי, מכרו אותנו, חיילים יקרים, מכרו אותנו, אחים יקרים, נמכרנו. הביוב לא רק מכר את תנובה, מכר את הנמלים, מכר את את הכל, את הבנקים, את כל מה שהיה שווה פה, את המחצבים של מדינת ישראל הוא מחר, ולאוכרי ישראל, והם כולם יבואו לדרוש את שלהם. וזה הולך לקרות, והם יעשו את זה בצורה של הדבקת מחלות. הרי אל תשכחו, הסינים אולי מזרימים לכם מכוניות עכשיו, ובונים לכם פה נמל, ושולחים לכם פה אבקות חלב ואוכל ותנובה וכל השטויות האלה. זה זמני. כל אלה אויבים, כל אלה באו להיפרע איתנו חשבון. הם יגידו לך שיש להם שטרות שהביוב מחר
את מנידת ישראל, את ארץ ישראל. וגם האמריקאים שנותנים לך מענקים, יעצרו את הכל בשעה אחת, ואז לא יהיה לך תחמושת, ולא תהיה לך תעשייה אווירית שכבר מחקת אותה, ושלחת את האנשים עם ניירות לקופת חולים, והזרקת להם. ואין לך היום שום תעשייה צבאית שמייצרת נשק. וכל האמצעים האלקטרונים שהתפארת בהם, והעלית סרטים לטיק טוק על כל מיני רובוטים, איפה הם במלחמה? איפה הם מתפקדים בכלל? עובדים על כולם בעיניים, שימו לב. כמו שעכשיו, אז אני אומר עכשיו לכל אלה שצופים, תדעו, רק אני אסיים את זה, שהם מבחינת הרעיון הולכים לביים מגפות חדשות שמתחילות בעזה. תדעו, קחו את זה בחשבון, והמגפות יגיעו אליכם הביתה. ועוד פעם זריקות, ועוד פעם מסכות, ועוד פעם כל הצורות, זאת תוכנית. אם לא תקומו עכשיו ותלחמו, מי ילחם? אנשים יושבים ספונים בתוך הבתים, לא מעניין אותם כלום, אין להם תתרמו, בוא נפיץ, בוא נעשה מודעות, בוא נפיץ. אף אחד לא רוצה, איזה אחד עושה לך טובה פה, אחת עושה לך טובה שם. מצב הכי קטסטרופלי שיכולתי אי פעם להאמין בו. מי שעוד יש לו עוד רצון או יכולת לתרום, כדאי שיחפש את הדרך איך אנחנו, וזה לא מעניין אותי שאומרים לי, חיים, תשמע, אתה מדבר על כסף, אז כדאי לך, הצעה חברית, אל תדבר שאתה צריך תרומות. תגיד לי, תגידי לי, אתם חיים ומתים. אתם לא מבינים שהמשחק הוא כסף. אתם לא מבינים שהחיים, הרי המכה הראשונה במצרים היא מכת דם, דם זה כסף. כשהמכה הראשונה שאתה רוצה ללכת נגדם, אתה צריך כסף. הרי עוד רגע הכסף שלך לא ישווה כלום. וגם שלך, מה חסכת? למי חסכת? למה לא הצלת את החיים של אחרים ושל עצמך? לא צריך לשכנע את האנשים האלה. זה הבוקיות והסתימה. אנשים עשירים, לא ייתנו לך. אין מה לעשות. עכשיו, כל מי שיודע על ארגוני אימהות, או על ארגונים שאפשר להגיע אליהם, שיתקשר אליי בפרטי, נכין להם מכתבים, נכין להם סרטים, נדפיס להם אפילו, ונעביר להם. תעשי איתם פגישה, שרונה, זה לא שיש ארגון. צריכים לעשות, זה עולם העשייה. אז בואו, ותדעו ששם זה הולך. הם חייבים להבין שחייבים להציל את הבנים שלהם. עוד דקה, אין תחמושת, עוד דקה, הם יסגרו לך את הברז בכל מקום. תזכרו, המים. תזכרו, כל השנים אני אומר לכם על המים. מקווה שירד האסימון. אני יכול לחשוב, אבל לא נעשה את זה כאן, אנחנו חושבים כל הזמן, אנחנו בעצם רוצים לגבש איזו קבוצה מכאן, שיכולים להיפגש לפחות פעם בכמה זמן, ולעלות, לחשוב ביחד מה כן עושים. זה רק, אני לבד, אל תשכחו, ואני נרדף. לא שאני מסכן, אבל אני נרדף עם זמן מוגבל בשביל לעשות כל כך הרבה דברים. אתה חייב צוות, אתה חייב, מצוות זה מלשון צוות. אם לא יהיה פה צוות עבודה אמיתי שמוכן לתת ימים כלילות ושעות ולתת מזמנו, מכספו ומחייו, כמו שאני עושה. רק אז תהיה פה קבוצה אמיתית ולא קבוצה וירטואלית. כתוב, חיים עיקר הקבוצה. אני מחר יכול למחוק אותה, אין בעצם קבוצה אמיתית. כולם שם וירטואלים. ואני חושב לעשות את זה, שלא תחשבו. מה אני צריך את כל הקבוצות האלה? מה זה נותן? קבוצה אחת יחידה שנותנת משהו, זה הקבוצה שקוראת תהילים. זאת אומרת, מלבדה אני יכול להוריד את הכל. אין לי בזה שום ממש, זה לא אנשים שתורמים, זה לא אנשים שבאים להר ציון, זה סתם רק צופים בחינם, מה שנקרא. ואין לי שום חפץ בהם, ויש מצב שאני באמת אבטל את אותם קבוצות, נצרף רק קבוצה של עשייה, שנדע אפילו שיש בקבוצה 20 איש, אבל 20 איש או 100 איש שפועלים פיזית.
רק אל אלה. ואנחנו נדבר על זה, תדברו איתי בפרטי, מי שרוצה שישלח הודעה בפרטי, ואנחנו נגבש, נעשה איזשהו כינוס, ונתחיל בעזרת השם ליצור דברים מחוץ למטריקס הזה, מחוץ לקופסה. פה אני מאחל לכולם באמת לילה טוב, שהשם ישמור את כולכם. קחו את כל מה שדיברנו פה למקום רציני ולעשייה רצינית, ושהשם יברך את כולכם, יברך את עמו בשלום, בשמחה. יהיו הדברים האלה והשיעור הזה יהיו לעילוי נשמתם של כל מי שאתם רוצים, תגידו עכשיו, מי שיש לכם לעילוי נשמת, אני אגיד את זה בכל, אבל גם אם כתבתם זה בסדר, של יעקב אבוחצירא, האביר יעקב, של הרמב״ם, רבי משה בן מימון, של אבא של חיים כהן, עזרא כהן, אביו של החלבן הקדוש, של חיים כהן, החלבן, של, אם יש לכם שמות, תגידו, ואנחנו בעזרת השם, שיהיה השיעור וכל הכוחות שתמונים בו, או לעילוי נשמתם, או לרפואתם של החיילים, שמשמור עליהם מכל משמר, שלא יוכל לגוע בהם שום רופא ערבי ושום רופא ישראלי בתעודת זהות, ושום זה שלא יפגע בהם לרעה, ושישמרו בשמירה העליונה בכל רמה חבריהם ושסגידיהם, הן של החטופים והן של הפצועים והן של עילוי נשמת חנה בת אסתר, איזה בת צפרחה, יואל בן נעמי, זוהר בת מרים, אברהם בן איישה. תהיה נשמתם צורה בצורה חיים. שכל הנשמות הקדושות האלה שהשאירו פה את אבלין היקרה, שהיא מתוך הנשמה, מתוך הלב, מתוך הזעקה שלה, פועלת עם סיפור מדהים. שהשם יברך אותך, אבלין היקרה, ברפואה שלמה. שתמיד תהיה בשמחה. בכלל, כל הקהל הקדוש הזה, ש... ריימון בת שמחה, אליהו בן יקות, אליהו בן עליה, אליהו בן זוהר. השם ישמור את כולכם, ייתן לכולם כפי צרכיהם, וימשך שפריו מכל העולמות כולם. לילה טוב לכולם, ותבורכו, שתהיו בשמחה כל הזמן, תתעזרו, תעזרו כוחות, השמחה הורסת את כל החששות והגות, הדאגות, תזכרו, אין מחר, זה לא מעניין. אז לכן, אל תדאג על יום המחר. היום האתמול זה כבר מת מזמן. רק על הרגע, אם הרגע אתה עומד, אתה שלם, מסתכל טוב על עצמך, אתה שותה, אתה אוכל, אתה מדבר, הרגע, אז הכל סבבה, הכל טוב, תהיה בשמחה. ככה תחשבו, כל רגע ורגע שטוב לך, ואתה עומד על הרגליים, ולא כואב לך כלום, בוא תשמח. יש לך גג מעל הראש, יש לך מים לשתות, יש לך אוכל. זהו. ככה התורה אומרת. פת במלח, כך לחם טיפה מלח. מים במשורה, כך כוס מים מה שאתה מספיק לך, תשתה, זהו. בזה אתה צריך להיות האיש הכי שמח בעולם. קחו את זה ברצינות. לילה טוב לכולם, השם יברך את כולכם, בשמחה גדולה. לילה טוב.